מרבית האנשים מגיעים לפתח המיון, ומה עכשיו? יש פה צורך בכיסאות גלגלים כל הזמן, 40% מהנפח שלנו זה חולים, הם פצועי טראומה, הם חלקם לא מסוגלים להתנייד, הם חייבים כיסאות גלגלים. מישהו שנכנס לבית החולים רואה לפניו שרשרת של כיסאות גלגלים שמחכים לו, מחכים כיסאות נקיים, טובים, יפים. הוא מאפשר לכל מי שמגיע לבית החולים, גם ללא כיסא גלגלים, להתנייד בתוך בית החולים בקלות וביעילות. המטופלים מקבלים את המערכת הזאת בחינם, וזה נטו בזכות הבנק. התרומה לקהילה והחיבור בין העולם העסקי לעולם החברתי הוא משהו שעובד בסינרגיה מלאה ומוחלטת בבנק.